למה אתה צריך נקודת הנחה שלא עשיתי צבא? למה אתה צריך נקודת הנחה שלא עשיתי צבא? למה זה נראה ככה? אני לובש כיפה וחולצה לבנה, אז זה פשוט לא מקובל ולא בסדר שאת ככה שופטת אנשים. שאני אלך לצבא? את עשית צבא? יפה, אז אני עשיתי צבא, מאמין שיותר ממך. מה? אני אומר לך שעשיתי צבא ואני מאמין שיותר ממך. כל הכבוד. אל תגידי לי כל הכבוד. העובדה שאת שופטת אותי עכשיו מול כל האוטובוס ואומרת לי אם עשיתי צבא או לא עשיתי צבא, זה לא מקובל ולא בסדר בגלל שאני חובש כיפה. וזה ממש לא בסדר. ואם אני הייתי עושה את זה, למה אני חובש כיפה? כי זו אמונתי וזו זכותי. ואני גר פה בהוד השרון וזכותי לנסוע באוטובוס פה. וזה לא יאומן שבכל פעם שאני עולה על אוטובוס בהוד השרון, בעיר בה אני גר, אני צריך לקבל כזו קריאה. נשמה, אני סרן במילואים, באחת מסיירות החי"ר, הכי טובות בצה"ל. בסדר? זכותי ללכת עם איך שאני רוצה, עם השטריימל ועם הכיפה ועם חולצה לבנה, ואם אני רוצה אני יכול גם ללכת עם שבע שטריימלים. זו דמוקרטיה. זו דמוקרטיה, כן? זכותי ללכת איך שאני רוצה. את לא תציע, קאט האמיש, קאט מה שאני רוצה. זכותי ללכת איך שאני רוצה. ואת תתבזי על איך שאת מתנהגת. פשוט תתבזי על איך שאת מתנהגת. חוצפנית. פשוט חוצפנית. חוצפנית. אני במדינת ישראל התבייש ללכת עם כיפה ועם פאות, למה? מה קרה? את תחי איך שאת רוצה, תאמיני לי. אני לא אוהבת בשום קאטה. את תחי איך שאת רוצה. יש להם קאטה אמיש. את תחי איך שאת רוצה, זה לא קאט. זו לא קאט. את תחי איך שאת רוצה. איך שאת רוצה, את תחי. במדינת ישראל, ואני אחיה איך שאני רוצה. זה בסדר? יאללה, אל תגידי לי לסתום את הג'ור, את תתביישי לך מול כל האוטובוס, את אומרת לי, עשיתי צבא, לא עשיתי צבא. יאללה, לא, אל תגידי לי יאללה. סליחה, אל תגידי לי יאללה. עכשיו אני הבעיה? עכשיו אני הבעיה, אני יושב פה בשקט, את יוצאת עליי, אני עם כיפה? תתביישי לך. תתביישי לך. מי את בכלל? אני יש לי פט ג'ורה? תתביישי לך. תתביישי לך. תתביישי לך. תתביישי לך, חרדים לא התביישו להסתובב איפה שהם הסתובבו. חוצפנית. תודה עליי, יאללה. אני פתחתי עלייך פה, דיברתי איתך? כן. דיברתי איתך? בסדר. יום טוב שיהיה לך. יום טוב, יום טוב.